עכשיו את חברת הכנסת נעמה לזימי, בבקשה. שלום, צהריים טובים. נפלא להיות פה. קודם כל, כי בוחרים כלכלה וצריך לבחור כלכלה. אני אספר שכשנבחרתי לפריימריז, בגלל שהאמת אני עוסקת הרבה בחברה וכלכלה, וזה התחום שממנו אני מגיעה, דיברו על מפלגת העבודה כמי שפתאום האג'נדה הכלכלית הרבה יותר בפרונט, ואמרו נישה. וזה מדהים אותי. החיים עצמם, המציאות של כולנו, שכולנו מרגישים בכיס, מציאות שלא פעם גוזרת או עוני על אוכלוסיות מסוימות, או תסכול רב על אחרות, או בכלל ריכוזיות בלתי נסבלת, היא נישה. מה שבכל ימות השנה הוא ליבת העיסוק, והמציאות היומיומית הוא נישה. אז לא, בוחרים כלכלה, כי כלכלה זה הצמיחה של מדינה, זה הפריון העתידי, זה שוויון ההזדמנויות, זה חוזקה של אומה והצלחה של משק. ולכן מאוד חשוב לי להיות פה. ואני אגיד שמבחינתי, קודם כל, לומר לכם, אנחנו מפלגת העבודה ואני כתובת. אני גם הגעתי במהלך השנה האחרונה גם לסיורים וגם למקומות וגם הייתי כתובת בפועל, אבל חשוב לי גם להגיד את זה פה. כי אני מבינה שהעוגן הכלכלי בישראל זה המרחב העסקי, העצמאים, התעשייה, זה כל מי שמחזיקים פה את הכלכלה הישראלית ומייצרים, מייצרים כסף, מייצרים כוח קנייה ומייצרים פה ניוט. אני רוצה לדבר רגע על יוקר מחיה ולהגיד את ארבעת הדברים שמבחינתי הם ליבת העיסוק שלנו. אני אתחיל במונופולים והריכוזיות במשק. אנחנו מדברים על זה לא מעט. אומנם עכשיו יש תהליך שמתחילים עם ויסוצקי, אבל כשמונה שנים לא הכריזו פה על מונופול חדש. אני בטוחה שכולכם מרגישים את זה. וצריך לפעול למניעת עיוו בלעדי, לפירוק ריכוזיות ולעשות צעדים שגם בהיגיון הימני הכלכלי לא אמורים לנהוג בצורה שבה ישראל מתנהלת יותר מדי שנים. ופה דווקא אני מוצאת הרבה אינטרסים משותפים שהגיע הזמן שנפעל עבורם. דבר שני, ייבוש השירותים החברתיים שכמובן משפיע על כולנו. אני אומרת את זה כי כשהורים צריכים לשלוח את הילד שלהם לפסיכולוג ויש תור לעוד שנתיים, אם זה במקום מרוחק פריפריאלית, או לעוד שנה, אם זה במקום אחר בפסיכולוגיה הציבורית, אז אם יש להם כסף, הם שולחים לפסיכולוגיה פרטית אם אפשר, ואם אין, אז אין, אז אולי ילד יתאבד אם אין מישהו שייתן לו פתרון, או ילד עם עיכוב שפתי ואין קלינאי תקשורת, אז פשוט יהיה לו עיכוב שפתי שהוא ילך איתו כל חייו. ובעצם השירותים החברתיים הם השקעה שהיא מניבת פריון. כל השקעה מהגיל הרך חוזרת חזרה אל המדינה על פי כל מחקר. זה נכון לגבי חיזוק העוגנים הכלכליים של המדינה, זה נכון גם לגבי השירותים החברתיים, וצריך להבין את זה. כמובן, משבר הדיור, אי אפשר שלא לדבר על זה. משבר לא מנוהל, למרות שהוא אמור להיות המשבר הכי מנוהל במדינה, בגלל שישראל היא הבעלים של מרבית הקרקע במדינה, ולא ייתכן שהמשבר הזה רק מחריף עם השנים, למרות שיש את כל הכלים להחליט החלטות אמיצות ולפעול גם פה. וכמובן, גם אולי תהיה פה מחלוקת עם חלק, אבל אני עומדת מאחורי זה. דבר רביעי, העלאת שכר המינימום. שזה גם מגדיל את כוח הקנייה, גם יזרים עוד עובדים שנעדרים מהמשק, שיגיעו בפנים כי הם לא מגיעים בשכר שהוא שוחק ואינו מותאם נוכח עליית המחירים. ואנחנו חייבים לפעול על ידי שילוב כלל האוכלוסיות והמעמדות בכלכלה הישראלית, ולא יכול להיות שנדיר נתח גדול מדי מכלכלת ישראל.
אני רוצה שגם יהיה ככה זמן לשאול, אז אני אשב פה עם עמליה. תודה חברים. כן, אז אנחנו רוצים לנצל את ההזדמנות באמת שאת נמצאת כאן איתנו. נעמה, את יכולה להתיישב, אוקיי, בחרת בכיסא הזה, אז אני אלך לפה, והיא נתחיל לך את המיקרופון הזה. ואני רוצה דווקא להתחיל מהנקודה האחרונה שציינת, של העלאת שכר המינימום. זה נושא שאת ניסית לקדם בכנסת האחרונה. ובסוף אני חייבת להגיד לך שאני חושבת שהייתה קצת צביעות של מפלגת העבודה סביב הסיפור הזה. כי שר האוצר הלך וחתם על הסכמים מול המעסיקים הגדולים. את מרב מיכאלי לא ממש שמענו כשההסכמים נחתמו בזמן אמת. ואז כמה חודשים אחרי פתאום היא נזכרה שהיא מטילה וטו ושהיא רוצה שהשכר המינימום יעלה. הדלתא, מה שהשתנה בתקופה הזו, זה שהוכרזו בזמן הזה בחירות. אז לא שמענו אתכם לא. בזמן אמת. זה לא היה ככה? אני אסביר לך. זה היה בדיוק ככה. לא. זה היה בדיוק ככה. אני אגיד. יש הוראת שעה שהכילו אותה במקום להשית את שכר המינימום שמוצמד לשכר הממוצע במשק, ולנו אמרו לפני התקציב, תהיה עסקת חבילה שתיחתם, היא תבוא לכנסת ושם יעלה שכר המינימום. אני מזכירה שכשעסקת החבילה נחתמה, אמרו לנו ככה, כמו שהיא תיכנס, כך היא תצא. ומה לעשות שבדמוקרטיה לכנסת יש סיי, והיא סוברנית לדון ולהחליט מה מותאם ומה לא. אם זה היה תלוי רק בך, לכמה היית מעלה את שכר המינימום? אני הייתי מעלה מבוקר ובפעימות מותאמות, קודם כל במניעת השחיקה, בהתאמה לשכר הממוצע ולחוק שכר מינימום, ועד ל-40 שח לשעה כמובן. את מבינה אבל את הצד השני שאומר, אוקיי, אם את תבואי ותעלי את שכר המינימום בצורה דרמטית, את עלולה גם לגרום לתוצאה הפוכה, שיפטרו עובדים. קודם כל, את התחזיות... ואולי גם את העובדים הכי חלשים. את התחזיות האלה אומרים תמיד, ושכר המינימום פעם האחרונה שהעלו אותו, לא פוטרו ואפילו תרם לכלכלה, וזה מוכח. עכשיו שוב אני אומרת, הכל חייב להיות מבוקר בפעימות, בסוף זה לטובת הכלכלה הישראלית ולא כנגדה, אבל המחסור בעובדים במשק הוא לא המצאה שלי. כן. אנחנו רואים את זה עם מגמות של ההתפטרות השקטה, אנחנו רואים את זה עם מחסור עצום בענפים החיוניים, ובכלל בקושי לגייס עובדים, קושי שמייצר הכרח להעלות שכר, גם אם זה לא על פי חוק שכר מינימום, בגלל שפשוט אין עובדים. והמדינה חייבת להתמודד עם התופעה הזו של עובדים במשרה מלאה שחיים בעוני. זאת המציאות. אני תוהה... אפילו בנק ישראל אומר ששכר המינימום נשחק. אומר, זה כבר לא רק אני. אומרת יושבת ראש המפלגה שלך, מרב מיכאלי, שהיא מכוונת לתפקיד שרת האוצר, שהייתה רוצה לקבל את התפקיד הזה. לא קצת... אולי מעליב מבחינת משרד התחבורה בעינייך שמוכנים לוותר עליו כל כך בקלות, משרד בכיר חשוב, בעיניי חשוב לא פחות ממשרד האוצר. להפך, היא אומרת גם נדאג להשאיר את משרד התחבורה בידי מפלגת העבודה, וגם סוף סוף נוכל להיות המפלגה שתחתיה יהיה המשרד שמתכלל את כל התקציב, הראייה קדימה, הכלכלית. הרי ראינו לאורך כל השנה שמשרד האוצר היה חסם בכל סוגיה חברתית-כלכלית, כל סוגיה של שיקום המערכות. טוב, אתם הייתם בקואליציה, הייתם יכולים אם אתם ממש רוצים לפרק אותה. אבל את אמרת בעצמך, לא היינו באוצר. אני בעד גם להיות הגונים ולהגיד את הדברים כמו שהם. 7 מנדטים לא שקולים ל-25 מנדטים או יותר. כוח פוליטי זה נגזרת של כמות המנדטים שישנם. ככל שהוא יהיה גדול יותר, יהיה אפשר ליישם מדיניות. טוב, אנחנו לא גולשים פה לתעמולת בחירות, אז בנקודה הזו אני אודה לך, חברת הכנסת נעמה. תודה רבה לכם. תודה רבה לך שהגעת. תענוג, תודה. ואני רוצה להזמין לבמה את יושבת ראש מרצ, זהבה גלאון, בבקשה.